ישועה מדל הצלב ופישי בלנו מלכם שוב אקרי חלושי ימים ישועה המשיח אהלן, אז שתי החברות פה מקוריאה, לא קוריאה, מן הסתם, ושאלה פה שאלה, מאיזה קאט הם? אז זה לא קאט, בעצם במילות בתנ"ך, באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אלוהי החיים, גם אני מאמין בזה, אבל גם מה שכתוב בתנ"ך, שבעצם הוא כל כך אוהב אותנו, כמו שאמרנו, ירמיהו כף ט' פסוקים, פסוק י"א אומר, אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם נאום אדוני, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. אז הוא כל כך אוהב אותנו שהוא רוצה לתת לנו באמת תקווה, הופ. כמו שאמרתי, זה לא קאט, ולפי התנ"ך יש סך הכל שני סוגי אנשים. יהודים, ולא יהודים, גויים. וזה משהו שבעצם אנחנו נולדים אליו, אנחנו לא בוחרים אותו. זאת אומרת, יהדות זה משהו שאנחנו נולדים אליו, אנחנו לא בוחרים בזה. אבל יש סוג נוסף של אנשים. הסוג הנוסף הזה זה משהו שלא נולדים אליו. זה נקרא משיחים או אנשים שמאמינים בישוע המשיח. וזה אנשים שאלוהים מתגלה אליהם ומראה להם שהוא הנביא, או בעצם אותו אחד שכל התנ"ך מדבר עליו, כל 300 הנבואות מדברות עליו, שיש אחד שיבוא וייתן לנו כפרה. לא כמו בית מקדש שהיה קורבנות באופן זמני, כי כבר אין בית מקדש, אבל גם זה היה באופן זמני, אלא יש אחד שכל התנ"ך מדבר עליו, מעל 300 נבואות, מישהו שיבוא וימות עבורנו ויקח את כל החטאים עליו, וכך יש לנו באמת, בזכות האמונה, אנחנו מגיעים לישוע, מגיעים אליו, מגיעים, בגלל זה הוא נקרא ישוע. יש פרק מאוד חשוב שכדאי לכם לקרוא בבית, נקרא ישעיהו, ספר ישעיהו, פרק נ"ג, מתחיל כך, מי האמין לשמועתנו, הנביא ידע שמאוד קשה להאמין לזה, מי האמין לשמועתנו, לזרוע אדוני על מי נגלת, ויעל כעונק לפניו, כשורש מארץ יה, לא תואר לו ולא הדר, ונראהו ולא מראה ונחמדהו, נגזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, כמסתור פנים ממנו, נגזה ולא חשבנו, אכן חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנו, נגוע, מוכה אלוהים, ומעונה, והוא מחולל מפשענו, מנוקה מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. כולנו, כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הבקיע בו את עוון כולנו, את העוונות, חטאים של כולנו. אז יש מישהו כזה, שכל התנ"ך מדבר עליו, אתם לא צריכים להאמין לי, אתם צריכים לבחון בעצמכם, ולא להאמין לאף אחד. גם לא ללכת לאנשים שכמו רבנים, כי בעצם כתוב בישעיהו כ"ט
נסח עליהם אדוני רוח תרדמה ויצא מפניהם את ירושלים אחוזים כיסה. כלומר, יש רוח של עיוורון שאנשים לא רואים את האמת, והדרך היא צרה ומעטים הולכים בה. ואם תחשבו על זה, אם רוב האנשים הולכים לאנשהו, האם זה אומר שזה נכון? כנראה לא. אבל למה לא? כי התנ"ך אומר את זה. אז אני מזמין אתכם לבחון את זה, לבדוק את זה. יש מעל 300 נבואות על אחד שיבוא. בספר דניאל, פרק ט', פסוקים כ"ד, כ"ז, כתוב שיגיע משיח לעולם, תאריך מסוים, יבוא משיח ויחרט. ואלוהים לא שיקר, דבר אלוהים חיים, זה התנ"ך. הוא הגיע בתאריך המדויק הזה, זה ישוע בן דוד, ישוע משיח. מילה ישועה, הוא זה שלוקח את הכל. אז אתם מוזמנים לבחון את זה, לקרוא על זה, אם אתם רוצים ספרים, ברושור או ספר שאסור, שאי אפשר למצוא בסתומת ספרים או סימסקי, מה שנקרא ברית חדשה. המשיח של התנ"ך שכתוב בתנ"ך, ירמיהו ל"ד, הנה ימים באים, נאום ה' ונתתי לכם ברית חדשה, לא כברית שנתתי למשה בהוציאכם מארץ מצרים, ואסלח לעוונותיכם ולחטאיכם לא אזכור עוד. הללויה. תודה רבה. שלום. עם ישראל חי. עם ישראל חי. אלוהים אוהב את עם ישראל, נכון? ממש ממש. God loves you guys. God loves Israel. We love Israel. We love you, Jewish people. You guys are so beautiful, chosen people of God. Hallelujah. Yes. God chose you. That's why you have a lot of enemy. Thank you. Yes, we don't support Hamas. No terrorists. So Hamas has to be destroyed, right? Yes, we are Christian. We really pray for Israel. Yes, Kiko Aha, Elohim Eta Olam, Adiki Nata, Ebono Yehido, Lema'an Lo Yobat, Kolama Mimbo, Elayinar Hai Olam. Hallelujah. Yeah, there is Hai Olam in Jewish Moshiach. And Jewish Moshiach is so wonderful, and he paid a price for all Gentile people sin, including Am Israel people sin also. And Jewish Moshiach must be born in family line of King David, Messiah ben David, then Yeshua ben David. Amen. Yeshua Yehudi Moshiach ben David. Yeshua ben David. Yeshua was born in Bethlehem, Ephrata, according to Micah 5:2. And Isaiah 7:14 said, Adonai himself will give you a sign. A virgin will bear a son, and the son called Emmanuel. That is why your Moshiach, Yeshua, never reject you, despise you. But his people despise him, reject him. But it's okay. It's according to the fullness of Gentile to come, that many Jewish people, they are blinded for the truth of Yeshua. But now, because of war, the Holy Spirit, Ruach HaKodesh, is touching Jewish people's heart right now. Hallelujah. Amen. Amen. To open heart for Yeshua HaMashiach. Yeshua is the King of Kings. Yes, the God. Amen.